ברוכים הבאים לכולם, תודה רבה שבאתם. הנט ואני שמחים לארח אתכם לחגוג ביחד את השקת ספרה שלי של אורנה, שברים לא פשוטים. ואנו מודים לאורנה שהסכימה לכבד אותנו באירוח החגיגי בביתנו. מרק לא כל כך שמח לוותר על כבוד זה, אך אורנה שכנעה אותו שגם זה כלול בין הדברים הלא פשוטים. אולם, ברצוני להקדיש את הערב לא לשברים לא פשוטים, אלא לחיבורים לא פשוטים. לעתים יש לי את ההרגשה שאורנה מתייחסת אליי קצת בחשדנות. לא. פרנוידי אחד. אולי כי אני מדי אמריקאי, מדי מדען, מדי דתי, ובכל זאת אני מקווה שיש גם חיבה. מצידי יש רק חיבה, כי אורנה היא ישראלית, הומניסטית, חילונית, ובכלל בן אדם עם חום, הומור, עומק, רגש, סימפתיה עמוקה לבני אדם. יופי. צניעות. תודה גדולה מאוד מאוד לשירות הנט שמערכים אותנו, באמת החיבורים בינינו לדעתי הם פשוטים ופשוט נפלאים. אני לא אשאיר שבחו של אורנה, מכיוון שאני חושב שלא יכול לעשות עבודה יותר טובה מה שהוא עשה, אבל לא צריך, רבותי גם לא אוהבת את זה כל כך, אני יודע. בכל זאת דבר אחד אני רוצה לומר, רק דבר אחד, כתבתי את זה, אני רוצה, עכשיו, מה כתבתי כאן? כן, אוקיי, שאני חש כלפייך. אני לא אהיה יותר מדי, אל תדאג, לא יותר סנטימנטלי, אבל אני אגיד את האמת, כן, מה שאני חש באמת, אוקיי. אני חש כלפייך, כלפי ספר השירים החדש הנפלא, שאת כתבת לבית פרסום, ואני מברך אותך במזל טוב, יישר כוח, הליכה מחיל אל חיל חזקים, ומאחל לך שספר שני זה שלך לא יהיה ספרי האחרון. תודה. ב-2003 חגגנו בביתנו את יציאתו לאור של ספרי הראשון, שוברת קרח. חלקכם הייתם שם. לא תיארתי לעצמי אז שיהיה ספר שני. ואני שמחה שהפתעתי את עצמי, ומעבר לכך על המסר האופטימי לגבי החיים עצמם, שטמון בתופעה זו. הכתיבה שלי מתחלקת לשתי תקופות, מבחינת הגיל שלי, נגיד ככה חילקתי את זה, שנות ה-30, שירים שכתבתי בשנות ה-30, ובשנות ה-60. נראה לי שהמניע המשותף לכתיבה בשתי תקופות רחוקות זו מזו במהלך החיים, הוא הצורך לחזור ולהתמלא על ידי אמירה משמעותית על החיים, וזאת בצמידות לאירועים חשובים. בתקופה המוקדמת להיריון, לידה והריקנות אולי שחשים אחרי זה. ובתקופה השנייה, התמודדות עם ההזדקנות על דאגותיה ושמחותיה בשנים האחרונות. אז כאמור, מחזור השירים הראשון נוצר כאשר התנסיתי באימהות. תקופה מטלטלת של מעבר משמעותי בחיי. חוויית האימהות לילדים רכים החזירה אותי לילדותי המוקדמת,
בתקופה הבאה כילדה בת 2 עברתי טלטלה רגשית, כאשר אבי חלה בעת שירותו הצבאי ואושפז בבתי חולים למשך 5 שנים, ואני נותקתי ממנו וחשתי עצב ונטישה. אירוע מכונן זה הוטבע בתוכי, ולהבנתי אני חוזרת אליו בשירה ומבטאת באמצעים פואטיים מערכת שלמה של רגשות הקשורים אליו, געגועים, כעס, רחמים, חרדה, פגיעות ועוד. בשמות הספרים, שוברת קרח ושברים לא פשוטים, חוזר השימוש בשורש שבור, שימוש המראה על התחושה הקבועה והמתמשכת שלו כמרכיב קבוע בחוויותיי. מבחינת התכנים בשברים לא פשוטים, אני כותבת על הוריי, על ילדותי, בעיקר בדרום תל אביב, על החיים בירושלים, על מקומות בהם ביקרתי, דמויות משמעותיות ועוד. אולי מכיוון שתחום עיסוקי העיקרי הוא תולדות האומנות, אני מרבה בתיאורים חזותיים, ריאליסטיים וסוריאליסטיים, ובאזכורים של אומנים ויצירות. מקור השראה חשוב נוסף הוא מתחום הספרות. היוצרים האהובים עליי הם וירג'יניה וולף, עגנון ונתן זך, ואני מקווה שהשפעתם ניכרת בשיריי. טוב, זה היה הנאום, ועכשיו לשירים. וכעת לשירים, 8 במספר. אני נוסעת כל יום לשכונות חרדיות. חושפת את גופי ב100 שערים. מעל לוחות המודעות קורעת ומתעטפת בהוראות צניעות לבנות ישראל. בחורי ישיבה צועקים לי פריצס, פוצעים את גופי באבנים, משליכים אותי מדממת על קו התפר הישן בצד כביש מספר 1. רחום וחנון אתה עוטף אותי בסתר כנפיך, נושא אותי קדושה וטהורה, לנוח על מיטתי עד ליום הבא. ילדות מגלגלות חבל קפיצה ליד קיר בית הספר בדרום תל אביב. כל כניסה מבחן, כל יציאה הצלחה. אני נושאת את חבל הילדות, מגולגל בתיק שעל כתפי, מדלגת מעל עיניים דוקרות, אוזניים אטומות, מילים, נכנסת בריצה ויוצאת בזמן. ולהלן שיר שקשור לאמי ולשמחת החיים שאפיינה אותה. יש אנשים פה שהכירו אותה ויודעים במה מדובר. עמוד 30. פה ושם בארץ ישראל. אמי ודודתה רוקדות זו עם זו במרפסת הבית במושב, בין הקקטוסים לדשא. נשים למודות הנאות חושים, בצקניות ותפוחות, טובלות בשמנת. זרועותיהן הרכות, רגליהן האבות, תופפות בקצב הצ'רדש, מדלגות מעל השריפות הגדולות. שיר על אבי, שכאמור לפרידה ממנו בגיל הרך משקל רב בכתיבתי. אני מוציאה את דיוקנך הלבן מתיק הציורים הישן. העין שציירתי בת 16 נועצת בי את מבטך, שהוא גם מבטי. אנחנו חולקים במבט, כותבים את הסיפור יחד. אני מילה, אתה מילה. אבא, ביתי, נטשת אותי, הייתי בבית חולים. הייתה מלחמה, חשבתי שנפצעת, כל כך חסרת לי. אני מבקש סליחה. אני מוכלת לך, אבא, אני אומרת לו, וסוגרת את תיק הציורים הישן. בחדר הסחור בברצלונה עברה הרוח בחלון, הפתוח כאוזן קרויה לרחשי הרחוב. סוסים דהרו על קירות חדר שינה, רקדתי מול מפל צמחים במרפסת הפתוחה. גברים שלובי ידיים פסעו עם כלביהם, אפופי עשן מתוק.
ירח וכוכבים קשקשו בזנבם. אני מורחת משחת קילוף על כתמי פניי, מצעירה מרגע לרגע. נכדי הקטן מביט בהערצה, בשערי הצבוע, בגבותיי המצוירות. אני מחייכת אליו בשיניי המושתלות. עתי זקנה, הוא שואל. באיזה שיעור לחיים למדתי מהמורה שלי למתמטיקה, עמוד 71. כשהמים זורמים, אני חושבת על עיניו של המורה למתמטיקה, שהבריקו כששאל, מהו משך הזמן הנחוץ לשני צינורות למלא אמבטיה? אבל הוא כבר מת. ואני יכולה כעת להשתכשך במים החמים בלי חשבון. העץ הזקן מול המרפסת נבקע לשניים מכובד השלג. משולש הפוך בין חלקי גזעו. חושף את חלונות הבית שממול. תיאטרון צלליות מהבהב בין חדרים סמויים. תודה רבה. בניגוד למה שאורנה אמרה על השפעותיה, אני חולק עליה. כלומר, יכול להיות שההשפעות הן בתת מודע, ואני חושב שאורנה עשתה איזה צעד שהוא מתקדם יותר. וזה קורה להרבה משוררים, שבסופו של דבר מוצאים איזה קול מאוד מאוד פשוט, אמיתי. למשל, אני לא יודע אם עקבתם במוסף ספרים של הארץ, כתב פרופסור שמעון זנדבנק על הספר האחרון של ישראל פנקס. כן. אז עקבתם. הוא נותן שם דוגמה מאוד יפה, ואני חושב שהיא מאוד נכונה גם לאורנה, על שיר מפורסם של וויליאם באטלר יאטס, המשורר האירי המפורסם, שב4 שורות הוא אומר, הוא מדמה את השירה שלו לעץ. הוא אומר, איך פעם בימי נערותי קשקשתי בכל הענפים והראיתי אותם לכל רוח, ועכשיו נשאר העץ הבודד הריק. כלומר, רוצה לומר, הדבר כשהוא לעצמו, בלי כל האמצעים, כל המטאפוריקה, מה שאנחנו קוראים הלשון הפיגורטיבית של השיר, כל האמצעים האומנותיים וכדומה.
אז זה הוא ויתר. ואני חושב שהחזרה לשירה הזו, הפשוטה, הדיבורית, התמציתית, כי זה סוד השירה, לתמצת את החוויה הרגשית או השכלית, כן? ולמזג אותם לכמה שורות בודדות באמצעים מטאפוריים שהם לא צריכים לצעוק, אלא צריכים להיות אולי צנועים ולהגיד משהו חשוב, זו החוכמה הגדולה של השירה. אני אקרא שני שירים, יש לי זכויות יתר, אז ובסדר, צמצמתי בשלושה. אני רק אגיד לכם שהשיר הראשון של אורנה שראיתי וממש התלהבתי ואמרתי, יש פה משהו ככה מעבר לתלמיד הממוצע, זה השיר המחווה שלה לחיים גורי, שורה ארוכה בעמוד 32, אבל אני לא אקרא אותו. אני אקרא שיר גם עם הומור, אבל גם עם הבחנה מאוד מאוד דקה, פשוט, ואני אסיים עם השיר שמתקשר לוויליאם באטלר יטס בסוף. השיר שנקרא זה פילאטיס בעמוד 57. מה עושים עכשיו? שואלות הנשים את מדריכת הפילאטיס. שלא תתבזבז דקה, וניתן לעשות. שלא יתבזבז התשלום על מנוחה ומחשבה ונשימה עמוקה, ללא מטרה, ללא פקודה, מגבוה. הציתי אש במכשירים, אור במוחנו. הביא לנו תרגילי חיזוק. הניעי את בטננו הדוממת, עשי את ליבנו הבודד. והשיר לאחר השלג, שהוא חותם את הספר, שאורנה קרא ואני אקרא אותו שוב. העץ הזקן מול המרפסת נבקע לשניים מכובד השלג, משולש הפוך בין חלקי גזעו. חושף את חלונות הבית שממול, תיאטרון צלליות מהבהב בין חדרים סמויים. אני רק אצביע ואומר שאתם יכולים לקרוא אותו גם שיר על ארס פואטיקה, על השירה עצמה. כלומר, לאחר השלג, לאחר הבהירות, גמרנו לקרוא את הספר. בכל זאת, יש איזו אי בהירות. יש צירוף מאוד יפה בעיניי, תיאטרון צלליות מהבהב, כן? בטח מה שמהבהב הוא האור, לא הצלליות. אבל זהו, ותודה רבה. על הגשר בדרך חברון, שכבו בלי שבט ושם, מתחת לגשר חלפה התנועה הלילית, בלי שבט קדושה, בקיץ מחומסם בדרך חברון, שכחנו מדוע הגענו תלויים ככינורות לקרנות הגשר, שם שירי זיכרון לעיר שהייתה יפה מול הגשר. בין המושגים, בחופשות האורנים, אהבת נעורנו. בוערת! כמו פיצת כבול. כתם לוהט במחשכים. מחמם את עצמותינו. The spirit was gone from her body.
כאן אין נדנדות ואין פארקים, רק מגרשים ריקים שקוראים להם שדות. באדמת הכורכר של דרום תל אביב, ילדים מסמנים מעגל בעולה, מותחים קווים, כובשים שטחים. בקצה המגרש, במרחק, מתנודד הדקל גבוה ואפור, פורס כפות יבשות מעל האדמה החתוכה. אם הייתם רואים את הסביבה הזאת היום, אתם... יש שם נדנדות ויש שם פארקים, כמעט כל מילה שכתובה כאן כבר לא נכונה למה שיש שם עכשיו. יש נדנדות, יש פארקים, אין מגרשים ריקים, כי על המגרש הריק ששם היינו עושים את המדורות עד בעומר ומשחקים כל מיני משחקים בין העשבים, זה היה אזור כזה מפוקפק מאוד, כל מיני דברים לא כשרים היו מתבצעים שם גם במגרש הזה. ועכשיו עומד שם בית ספר מאוד מאורגן עם חנייה וגדר ומגרש בוודאי זה גדול. אגב, מדובר כאן בשלושה אזורים שונים, שתבין, אורנה כאן הצליחה לדחוס לתוך 9 שורות, 3 אזורים שונים, כל אחד מצד אחר של הבית, מכיוון אחר, והפכה את זה למחוז ילדות אחד. זה דבר נפלא בשיר הזה. הדבר היחיד שכן נמצא שם זה הדקל הגבוה. הייתי יכול להראות לכם את הדקל הגבוה שפעם היה בבדידות מזהירה, ועכשיו הוא ככה איכשהו שרד בין כל מיני גושי בטון אבל הוא עדיין מתנוסס מעל כל הסביבה, והדקל הזה מככב עד היום בחלומות שלי, אני רוצה להגיד לכם. ברוב שהוא היה גבוה והיה חשוף לרוחות, הוא היה מתנדנד ימינה או שמאלה, והיה משמיע קול חריקה כזה, אני לא יודע אם את זוכרת את זה, היה משמיע קול חריקה, ואני זוכר את עצמי מתעורר בלילות בעתה וצועק, אמא, העץ מתנועע, העץ מתנועע. ואני רוצה לסיום לבקש להגיד לאורנה תודה על השיר הזה, כי הוא יחזיר אותי למקום מאוד מאוד יקר. אני רציתי לשאול בצד הציורי-אומנותי, אם את יכולה להגיד כמה מילים על הכריכה של הספר והקשר בין הצילום לבין כותרת הספר. קודם כל לעונג יהיה לי, בגלל שהתמונה הזאת היא תמונה שצילם נתנאל, נתנאל הבן שלנו. זאת תמונה שצילם נתנאל כאשר הוא ומשפחתו גרו בקיבוץ סמר.
כן? וזו תמונה ממש ספונטנית. עכשיו, כשהיה מדובר על הכריכה, כן? אז העורך אמר, את יודעת, יש לי צלם מקצועי שמצלם תמונות, כן? כי הספר הזה הוא חלק מסדרה שנקראת כתוב, כתוב כאן, כתוב, כן? ועל הכריכה שלו מופיעים הפורטרטים של המשוררים. ואמיר, שהוא העורך, אמר, טוב, יש לי את הצלם הזה והזה, תתקשרי איתו, ואני... והוא כמובן עושה ריטוש מאוד יפה, אנשים נראים בערך ב-30 שנה צעירים ממה שהם בפועל. אז קודם כל אהבתי מאוד את התמונה הזאת, כתמונה, כן? זו תמונה שנתנאל אמר, אמא וצילם, כן? והוא תפס אותי באיזה מצב רוח מאוד טוב, כן? על רקע התמונה היא בצבע, פה זה לא בצבע, כן? על רקע צמחייה סגולה, מאוד יפה. והעדפתי, כן? תמונה אמיתית, כן? שתופיע על הכריכה. It's how